ארבע, שלוש, שתיים. שלום לכולם, ברוכים הבאים לפסטיבל אישה, תיאטרון חולון. כל אחת מהנשים שמשתתפות בפאנל חיות במה של פסטיבל אישה בתיאטרון חולון עברה מסלול מפותל בקריירה שלה. ובכל זאת, כאשר הן מתיישבות לדבר עליו, קשה להן לשים את האצבע על מה שהוא יוצא דופן. אין קהל, נכון? לא, אין, חבל. אני כל פעם יודעת שיש לי קריירה כשיש יום האישה. אני פשוט עושה את כל מה שאני רוצה לעשות. רציתי להיות שחקנית, ורציתי להיות אימא, ורציתי לנסוע לחול, ורציתי לקרוא ספרים, ורציתי הכל, אז אני מנסה לעשות הכל. גם יש, בגלל שיש יום האישה ויש, ופורים, אז אחד הדבר, אז אני לא ידעתי לא לעשות קורקו לילדה שלי, לא לעשות עוגה ליום הולדת, ולא לעשות תחפושת. זאת אומרת, זה פשוט, את מדברת איתי ביום מאוד קשה. היה פורים אחד שפשוט קניתי לה בגט ואמרתי לה, צרפתייה, לכי לגן, בחיי. איך נולדת פמיניסטית, מהורים, לא מתפקדים. ולפעמים פמיניסטיות נולדות כי פשוט אין להן שום ברירה אחרת. ובעולם המשחק, מסכימות השלוש, לעתים לגברים היה קל יותר, אף שלמיעוט הנשים בתחום בזמנו היו גם יתרונות. אני יכולה להגיד על חמישייה, כאילו הייתי האישה היחידה, זה כאילו לא נתן... היית צריכה להיות האישה. את כל התפקידים של האישה. כן, מי ששאלה אותי פעם אם זה היה לי קשה, אמרתי, כן, ממש. ממש קשה לא להתחרות עם אף אחד. נורא נורא קשה. בעיה. ביתי הצעירה הייתה טומבוי. היא אמרה לי, אמא, אולי תעשי לי אח קטן. ובאותה מתיקות היא אמרה לי, אני אוריד לו את האור ואני אשים עליי ואני אהיה בן. אבל אמרתי לה, למה את רוצה להיות בן? היא חשבה רגע והיא אמרה לי, לבנות, כמעט מותר, כאילו מותר לעשות הכל, לבנים באמת מותר. ואם כבר מדברים על גבולות האסור והמותר, בימים אלה, כארבע שנים מתחילת מהפכת מיטו, אי אפשר לדבר על מקומן של נשים בתחום המשחק, מבלי להידרש לסוגיית ההטרדות המיניות שנחשפות חדשות לבקרים. בכמות, תסלחו לי, האשכים שבעטתי בהם, וכמות הכללות שנתתי על כל גבר שהעיז רק להסתסק איתי, אבל אף פעם אני לא חשבתי שמשהו לא בסדר במה שהוא עושה, וזאת הטרגדיה האמיתית. ואני חושבת שמה שבחורות צעירות היום עושות, זה, הן לוקחות את זה צעד אבולוציוני מאוד אמיץ קדימה, והן אומרות, זה לא רק שזה לא נעים לנו, לך אין זכות לעשות את זה. מי שמנצחת על הפאנל הזה היא הבמאית איה קפלן, שיודעת גם היא דבר או שניים על להיות אישה בתחום גברי יחסית. כמו שאומרים שג'ינג'י רוג'רס עשתה בדיוק כמו שפרד אסטר עשה, רק אחורה ובעקבים. אז זה דימוי טוב למה זה להיות אישה במקצוע. אף אחת לא פועלת באקלים ריק, ואני פעלתי באקלים שבו יכולתי לספוג השראה מנשים כאלה. ואני שמחה למסד את זה, לפחות הערב על הבמה. זה הולך להיות פאנל של שלוש שחקניות עובדות שלא הפסיקו לעבוד, כאילו, רק שנה אחת. ואמרתי, וואלה, למה לא? בואו נזכר מה זה, מה התפקיד שלה, מה העבודה שלנו, איזה מקצוע זה. בשיחתן, דיין, מור וקורן ידברו על התפקידים שגילמו, הדרך המקצועית והבחירות בין הקומי לדרמטי. אני פשוט לא מאמינה, זה פשוט קשקושים. בוא, אילן, באמת, בוא. השחקנים הרציניים באמת, כשהם משחקים דמות, זה עד הסוף. זה עד הסוף. ואני אוהבת לעשות, לעשות דברים מצחיקים לא בתור פאנצ'ים, אלא בתור הסיטואציה. הפסטיבל יתקיים השנה במתכונת מקוונת משמונה במרס, יום האישה, ויהיה זמין לקהל הרחב בלא תשלום. ומי יודעת, אולי הערב הזה יוליד מחזה חדש בחיכובן.